וברוך תהיה. ובכן רבותיי, נשאר לנו עוד שבועיים בימי השובבים. צריך הרבה מאוד להתחזק ולתקן את המעשים ולשמור בעיקר את הפה, כמו שלמדנו בעמים רבות. וצריך עדיין לזכור ולזכור, היום היה פטירתו של עטרת ראשנו, הבנו חיים פנאצ'י, זכר צדיק לברכה. הוא היה קדוש ונורא, כתב למעלה ממאה ספרים בכל מקצועות התורה. הספר תהילים לבד כתב 5-6 חיבורים, אני לא זוכר כמה בדיוק, על פרשת השבוע, מוסר, קבלה, על הזוהר כתב פירוש, על כל הספרים שבעולם כתב פירוש. והיה לו אסון נורא, שנה אחת, בתשעה באב, חל בשבת, ונדחה למוצאי שבת. ובשבת פרצה שריפה בכל השכונה היהודית, ושרפה לו 50 חיבורים בכתב יד. עבודה של עשרות שנים שהוא עבד, כתב אותם, והכל נשרף. וחלה ונפל למשכב. אחר בנו רבי אברהם, ישב לידו במיטת חוליו, והיה מחדש איתו חידושים ורושם. חדש ורושם. אחרי כמה חודשים, בא אל הבנו והראה לו, אבא, יש לי כמה קונטרסים, חידושים שלך. אמר, מאיפה? קרא לי, קרא לו. אמר, מה? מאיפה זה? כן, זה חידושים שלי. מאיפה לך? אמר, אבא, זה מה שאתה, אחרי שהוא חלה, אני כתבתי. מה, אפשר להחזיר את הלימוד ככה? הוא לא, כן, נלמד יחד ונמשיך, תתחזק. כך על רגליו. ואחרי זה, הוציא, אחרי השריפה, הוציא עוד 100 וכמה ספרים. פעם אמרו 72, אבל אני ספרתי יותר מ-100. ספרים שהוא חיבר בכל מקצועות התורה. זכותו תגן עלינו. הוא כתב גם הרבה על ימי השובבים האלה, בכמה מהספרים שלו. הוא כתב על מעלת שמירת הפה, כמה האדם צריך לשמור את הפה, כי כל דיבור יכול להשפיע. וכמה צריך זהירות שלא יוצא מפיו דבר שהוא לא נכון, או דבר שהוא לא מתאים ולא טוב, כמו מה שכתוב בספרים, הביא את זה ספר החסידים, שאנחנו קוראים בפסוקים לפעמים, פסוקים שיש שם חס ושלום, כמו כללה בלשון נוכח. אז לשנות בקיאת התורה, הוא קורא כמו שכתוב. הוא לומד את הגמרא, הוא לומד איך שכתוב, אבל כשמתחיל להסביר ולבאר ולספר לאחרים, לא יגיד לו את זה בלשון נוכח. יגיד לו בלשון של מישהו אחר. צריך מאוד להיזהר. זה מצוי. בן אדם הולך, מספר לך. זה קורה כל יום. הוא אומר, הוא היה אצל הרופא. הרופא אמר לו, תשמע, אם אתה לא תאכל זה, כך וכך יהיה לו. אז הוא אומר, כך יהיה לך, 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 לך. אסור, אל תגיד ככה. אתה מוציא מהפה, אפילו שאתה מספר, הרופא אמר, מה שאמר, מה הוא, אלוהים? מי הוא, משה רבנו? שאתה מביא את דבריו, מצטט אותו, תגיד שהרופא אמר שאם יעשה כך, יהיה לו כך וכך. אבל אתה לא צריך לספר ולהגיד את זה בלשון נוכח לשומע. למה? יש מלאכים שנקראים עוררי יום. הם אוהבים לקלל. כמו שיש, אתה מכיר, שכנים, שכנות, או כל מיני אנשים רעים שאוהבים לדבר דברים רעים, רכילות, שנראה, תגידי את בהיריון? ולמה את כל פעם בהיריון? מה אכפת לאמא שלך? כי עליה אמא שלך שביאה אותך לעולם. אז אנשים אוהבים לדבר. אז לכן הוא מספר, ואז הוא אומר, מוציא, יש מלאכים מיוחדים, כמו אנשים, ככה מלאכים. יש אנשים שקרנים, יש מלאכים שקרנים. יש מלאכים, אנשים שמקללים, יש אנשים שמקללים. מלאכים שמקללים. והם, ככה זוהר קורא להם, עוררי יום.
לפעמים בן אדם, חס ושלום, כמה רבי חיים פלאטי צועק על זה, שהיה להם מנהג בטורקיה, עמי הארצות, שהיה לו בא ללבוש את המעיל, אז המעיל נקרע לו, או לא נכנס לו טוב, כלל את המעיל, שישרף, שיקרה לו ככה, כאילו זה חבר שלא ירגיז אותו, אז הוא אומר, זה אסור, אסור לבזות את הבגדים, וכן איזה קלי, לא בא לשפוך מהקומקום מים ונשפך לו על היד, אז הוא מקלל את הקומקום. אומר, זה גרוע מאוד. זה גרוע מאוד, אדם צריך לשמור את הפה שלו. והרב מעבר יבוא כתב, המעבר יבוא כאלה לפני 500 שנה כמעט, 450. כותב, תדע, מי שמוציא כללה מפיו, זה נשמה מהסיטרה אחרה. נשמה מהקדושה, הוא מוציא רק ברכות. זה היה בלעם הרשע. זה נשמה של הסטרה ההרה, לכן התעבר לו העין. אז אחרי האדם צריך להיזהר מאוד על הפה. בפרט בימים האלה, ימי השובבים. יותר מזה, גמרא אומרת שאם חס ושלום הוציא כללה מפיו, זה יכול לפגוע. ואם לא עכשיו, עוד שנה, ואם לא עוד שנה, שנתיים, ומי יודע מתי. בפרט יזהר לא לקלל את עצמו. לכן תקנו לנו שאנחנו כל ליל שישי נעשה התרת כללות. למה? בהיים פלאצ'י כותב. כותב שהיה עוד לפניו, היה הרשש. הרשש השבוע היה הפטירה שלו. זכותו תגן עלינו. היה קדוש קודש קודשים. בעשרה בשבט. אז הרשש עליו השלום, הוא תיקן שחכמי בית אל כל יום שישי לפני קבלת שבת, לא היו עושים קבלת שבת, אחרי מנחה, יושבים, עושים מטרה. מטרה, נדרים, כללות, עלות, שמתות, חלומות רעים, פתרונות רעים, אותו דבר פתרונות רעים. כך הגמרא אומרת, אדם חלם חלום, אל תספר אותו אף פעם, לאף אחד. למה? אם זה חלום טוב, יכול לשלוט בעין הרע, הוא לא יתקיים. ככה היה אצל יוסף הצדיק, הוא חלם חלום, אפילו שתי חלומות, ולקח 22 שנה עד שהחלומות התקיימו. כתוב בתורה, ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם. הוא ראה אותם משתהבים לו, בדיוק מה שהוא ראה בחלום. ואם זה חלום רע, ויבוא איזה טיפש או חמור, סליחה על הביטוי, חילה מכבוד בית הכנסת, והוא יפתור לו את זה לרע, זה נהיה הפתרון. כי כל החלומות הולכים אחר הפתרון. לכן צריך להיזהר. היום פעם, כמה משוגעים יש עד היום לפעמים. ברדיו, בלילה, משועממים, כל אחד קורא לעצמו רב. כמו שיש אלה המושחתים שגנבו וגזלו. כמה הייתי צועק אני? אתה זוכר שהייתי צועק? אל תתרמו כסף לכל מיני מטווחים למיניהם, כי הם גונבים אתכם. והנה, אתמול תפסו אחד רשע מרושע ארור שבארורים, עם זקן לפאות, תפסו אותו ויש לו מיליונים בחשבון בנק שלו. מה היה? הוא היה, יום אחד הייתה איזו אלמנה לו עליכם שבעלה נהרג בפיגוע והשאירה יתומים, אז הוא הלך, לקח כל הפרטים שלה והודיע ברדיו, ברדיו הזה של החמורים האלה, לא רוצה להזכיר אותם, מי שיבין יבין, שהם זה, הרשעים האלה, הם העיקר כסף, כל כסף, חוגגים על צרות של אנשים. זה מצילנו. והוא אמר להם לאנשים שיהיה אסור לה לפתוח חשבון בנק, והיא לא יודעת בכלל מכלום. אז הוא פתח חשבון בנק מיוחד. ובבקשה תתחילו לתרום. ביתרים, בבי אנשים, בי היו. וגנה מיליונים, תפסו את המיליונים, זה לפני 5 שנים. תפסו את המיליונים בתוך החשבון בנק שלו. היום עשו לו הערכת מעצר של 7 ימים. אני הייתי שם אותו באדמה 700 שנה, לא 7 ימים.
מה אתה עושה? וזהו. למען ישמעו ויראו. השם ישמור ויציג. וכן על זה הדרך. אז אתה רואה שיש כל מיני השם ישמור. אדם מוציא מפיו דבר לא טוב, זה האבדון. תארו לכם איך מסוגל יהודי שמתפלל שחרית מנחה ערבית, לקחת כסף ששייך לאלמנה וליתומים, ולגנוב את זה ולשים את זה בבנק. איך זה יכול להיות? זה בטח מזרע עמלק, הוא לא מזרע ישראל, לא. זה מזרע עמלק, מי יכול לעשות כך? שם הצילון, ואני מכיר כמה כאלה, בעוונות, שעוד לא נתפסו, אבל סוף גנב לתליע. ואין להם מנוחה, הם לא, איזה הנאה יש לו? גונב, מכיר הרבה, אני מכיר הרבה כאלה, בעוונות הרבים. לכן אני כל הזמן מזהיר אתכם, תיזהרו מאוד. היצר הרע של הממון הוא יצר הרע נורא והיום. נורא והיום. איך שהוא מתיר לאנשים לעשות הכל. אז לכן אדם יזהר לא להוציא מפיו דבר כללה. ולא להוציא מפיו דבר לא טוב. או שהוא לפעמים מספר איזה סיפור ונשבע שכך יהיה לו טוב. ואחר כך מתקיים לו, מה שהוא אמר מתקיים. כמו שאמרנו, יש מלאכים שהם חותמים את מה שהוא אומר. לכן מה עשה הרשש? עשה תיקון שיעשו כל יום שישי, יעשו אתרה. אחר כך היה ימים קצרים של חורף, לא כולם הצליחו להגיע בזמן, ומנחה יהיה מאוחר, ונתפלל מנחה מאוחר, מתי נקבל את השבת? אחרי השקיעה? איזה קבלת שבת זה? זה צחוק. תראה לך כמה אהבלים יש בעולם, בוא נעשה חשבון. אתה מדבר איתו מוצאי שבת, אתה אומר לו, בוא, אנחנו ניסע ברכב, וזה אומר, לא, אני עוד לא הוצאתי שבת, הוא לא הוציא את השבת. הוא יושב בשמיים, יש לו מפתחות, מתי הוא מוציא שבת, מתי, חמור, ברגע ששקעה החמה, ועבר 30 דקות אחרי שקיעת חמה, זה יצאה שבת לחלוטין. למה? מקסימום בין השמשות 20 דקות, לא יותר. ועוד 10 דקות אנחנו עושים תוספת שבת, 30 דקות. 30 דקות מהשקיעה אתה יכול להדליק אש. היה בירושלים גאון גדול, גאון גדול, רבי יוסף ידיד הלוי. היה מעני מרוד. והיה גר בצפת, במרטף. לא היה לו אוכל לאכול. והיה שם שם, סיפרתי לכם כמה פעמים, שם שם, היה אומר, או גיבן או דק, או ג'בן או דק. היה שם פרוסת לחם שחור בתוך החור שבקיר. זה היה קיר שאין שם לא מלט ולא קרמיקה ולא מי דיבר בכלל, מרצפות לא היה. שם שם בתוך החור שם פיסת לחם, לפעמים מפזר על זה, שם על זה גבינה, אם השיג גבינה שם, ובלילה לפנות בוקר קם, תל ידיים, לוקח את זה איתו, שם בכיס, הולך לבית המדרש בצפת ולומד, וחיבר ספרים בלי סוף. היום הצאצאים שלו נמצאים בארצות הברית, היו אצלי בבית לפני כמה זמן, למה שמור שאני מספר עליו. ואלה, והיהודי הזה, אחר כך עלה לירושלים, ומי הייתה מפרנסת אותו? אמא שלו. אמא שלו הייתה הולכת שואבת מים, ומחלקת בבתים, מקבלת כמה פרוטות, שתי פרוטה על כל פח מים, והיא סוחבת בעצמה. ומזה הייתה קונה לו אוכל לילדים. עד שבן דודו, רבי יום טוב ידיד הלוי, היה ראש המקובלים בבית אל, ביקשו ממנו העדה הבוחרית, אז הגיעו לארץ מתשכנת, זה היה לפני 130 שנה, השנה זה 130. תפרש נון. הם עלו לארץ, בנו את שכונת הבוחרים. אמרו, יש לנו הכל, אבל רב אין לנו. תבוא תהיה לנו רב. אמר, אני לא יכול, אני תפוס בישיבת בית אל, אני שם אחרי, והוא התפיס סידור הרשש. בבקשה, יש לי בן דוד גדול ממני בתורה,
ויכול לפסוק לכם הלכות, הוא גר בצפת. אמר לו, טוב, זה, תבקש אותו. אמר, בסדר. שלח לו מכתב, הוא מיד הגיע. ונתנו לו דירה בתוך החצר של אברהמוף, ברחוב יחזקאל, עד היום זה קיים. זה דירה, חדר אחד, זה הכל, זה היה דירה. והוא לא היה הולך לחדר. היה כל היום בבית הכנסת, ערב, הבוקר וצהריים, וגם בלילה ישן שם. לומד בבית הכנסת, מורבי היה לומד שם. ובית הכנסת הזה, שם היה בית הדין של הספרדים בירושלים לפני הקמת המדינה. זה לפני 100 שנה, אני מספר לכם. והוא היה עליו השלום, והיה מלמד שם תורה, והיו באים לדין, רק שני וחמישי. לא היו אנשים מתדיינים. אף שני וחמישי. ישבו איתו בבית דין, בתחילה ראש הישיבה הראשון של פורת יוסף, הרב שלמה לניאדו. אחר כך נפטר, בא במקומו רבי עזרא עתיה, עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אחר כך היה איתם שם גם, ברח לי מהראש, רבי אברהם עדס היה, ואחר כך האחרון היה רבי עובדיה יוסף. הוא סיפר לנו ששם כתב את הספר שלו, הליכות עולם על בן איש חי. למה? היה קורא בין גברה לגברה שיבוא עוד בן אדם, חבל על הזמן, קורא עוד צעיף של בן איש חי, נזכר. שם כתב, הריטב"א כתב כך, הרשב"א כתב כך, זה כתב כך, והוא היה רושם, ואז עשה את הספר שלו, הליכות עולם. על 8 כרכים על כל בן איש חי. 8 כרכים. אז אמר לנו, הרבה פעמים היה לפעמים שעה, אף אחד לא בא. ולא היה צריך להוציא כרטיס או להזמין תור. מי שבא, ברוך הבא, שבו. וככה היה. אז למה סיפר לכם עליו? הוא היה דורש במתק שפתיים, כל מוצאי שבת, היו באים האנשים מכל השכונות, היו באים אליו. כך סיפרו לנו הרבנים שלנו, אני לא זכיתי לראות אותו. והיו באים אליו, והוא לא יכול בלי לעשן. היה מעשן מקטרת. אז היה מגיע, היה חושך כבר, נהיה חושך חשוך, וכל הלמפות, לא היה אז חשמל, הלמפות קבעו, הייתה רק מנורה אחת מעל הראש שלו, שהייתה דולקת 24 שעות. אז הוא, כך סיפר לנו רבי יעקב עדס, אומר שהיה דורש בפרשת שבוע. איזה חידושים, איזה פירושים, איזה דרשות, איזה מתיקות, איזה סיפורים, משלים, הכל. שולט בכל המדרשים, יודע אותם בעל פה. והיה מרתק אותם, אבל פתאום היה מרגיש, היה יודע, רואה, חצי שעה עבר מהשקיעה, עוד לא התפלנו ערבית. עומד, אומר, ברוך המבדיל בין קודש לחול, שם במקטרת טבק ומעט. אותה, מעשן, ואז איזה חידושים היה מתחיל עוד שעה. ואחר כך פללים ערבית. אז הוא, מוצאי שבת מחמיר, הוא לא, הוא אומר, אני רוצה את השבת, אני לא רוצה את השבת. והוא בא לבית הכנסת, לא מתבייש, עם הזקן והפאות שלו, הוא בא לבית הכנסת, ומתי? אחרי השקיעה ביום שישי. יענו שבת כבר נכנסה. והרמב״ם עצמו כותב, והרשב"א, אותו הדבר ראשי, אותו הדבר הראש, כתבו כולם, ועוד, אור זרוע, ולא אמנה לכם כעת כרוכד את כל הפוסקים, שתוספת זה איני יודע כמה הוא. אז יש כתבו רבע שעה, יש כתבו 5 דקות, יש כתבו 10 דקות. זאת אומרת, אנחנו הגברים שלא מקבלים שבת, אז קבלת שבת תלויה בזה שאתה עומד ואומר, בואי קלה שבת מלכתה. אם אתה אומר את זה אחרי השקיעה, זה דברים בטלים. זורקים אותו לא יודע לאן. לדעת רוב הפוסקים, תוספת שבת דאורייתא. מהתורה אני חייב להוסיף מחול על הקודש, בכניסה וביציאה. בכניסה לא מחמירים, לא נזהרים בזה.
זה לא בסדר. אז מה עושים? אנחנו באים בית הכנסת, פנים שם מנחה. אבל באמצע המנחה פתאום שקיעה, אתה רואה עוד מעט שקיעה. 5 דקות לפני השקיעה, אנחנו עומדים ואומרים, בואי בשלום מאתרת בעלה, גם בזמחה ברינה מוצר עולה, תוך ימיני עם סגולה, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת. אתה לא רוצה להגיד, תגיד רק בואי קלה, שבת מלכתה. קיבלת את השבת, גמרנו, עכשיו אתה רגוע. אתה עושה את זה אחרי שאמרת, מנחה, זה הכי טוב. בזה. ומוצאי שבת הם פתאום מחמירים לי, סתם עשו בבלט, זה כל זה דמיונות. היה עליו השלום, מורנו רבי יהודה צדקה היה אומר, אנשים לוקחים את הרשימה של התרי"ג מצוות, אחד עושים עליו V, ואחד עושים עליו X. להבדיל כאילו זה טוטו, ממלא טוטו. זה כפי בחירתך, הבנת? אז הוא עושה כפי בחירתו. יש מצוות, איך אומרים ביידיש, לסרוף לו, ניסווי. מה שמתאים לו, משתלם לו, הוא מקיים את זה. מה שלא משתלם, זה לא. וככה. אז מה אתה רוצה אחרי זה מאלה שבאים לבית הכנסת ביום שבת, עם פלאפונים ומצלמים, ועושים כל מיני זה היום, מה שנהיה מגפה נהיה. מגפה. מה אתה רוצה מהם? אם אתה לא בסדר, אם אנחנו ששומרי מצוות לא יודעים להתנהג כמו שצריך עם השבת, ועוד זה דאורייתא, דעת רבי משה בן חביב, הרמב"ח, הוא כתב תוספת, למדנו את זה מתוספת יום הכיפורים. שעה לחודש בערב, וכי בערב מתענים, אלא כל האוכל ושותה, אבל צריך להוסיף מכאן שמוסיפים מחול על הקודש. אז ביום כיפור למדנו גם לגבי שבת. שצריך להוסיף מחול על הקודש, גם בכניסה, גם ביציאה. אז זה אחד הדברים שאדם ישמור עליהם. רבי אליעזר פאפו כתב, שנזכר בזה, יהיה לו ילדים, בנים זכרים, ויהיו שומרי מצוות. ושלא נזכר בזה, יש לו בעיה. השם ירחם. אז מה עשו עכשיו? ראו שזה לא מתאים, אז הקדימו את זה לפני מנחה. אחר כך ראו שגם לפני מנחה זה לא הולך, תקנו את זה בשחרית, אחרי תפילת שחרית בבוקר, היו עושים. היום אנחנו, לא כולם יכולים להיות בשחרית, כל אחד יש לו שעה שלו. אחד מהר הולך לעבודה, אחד לא עובד, אחד הולך לקנות פיצוחים, השני הולך לקנות תמרים. אתה כבר לא יודע מה לעשות. אז מה אנחנו עושים? ביום חמישי בערב, נמצאים כולם, זה כבר ליל שישי, זה ערב שבת. אנחנו עושים, אבל מה צריך להיזהר אחרי זה? לא לקלל אף אחד. לא להוציא מהפה שום, לא נדרים, ולא שבועות, ולא זה. ניר בלק. למה אי אפשר לעשות כל הזמן עושים צחוק מכל העניינים? לכן אדם ישמור מאוד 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 נורא והיום. ויש הרב חידה, בספרו פתח עיניים, כותב דבר מבהיל מאוד, במסכת קידושין. שם הוא כותב, מי שמעליב איזה אדם, הוא לוקח את הגהינם שלו, של הנעלב. והנעלב לוקח את הגן העדן של המעליב. זאת אומרת, זה העליב את השני, זה שהעליב עשה את כל המצוות שבעולם. כמה תורה למד, כמה מצוות קיים. העליב מישהו, הפסיד כל המצוות שלו ברגע. נתן אותם לזה. וזה שנעלם, הוא לקח עבירות. כמה זה נורא. כמה אדם צריך להיזהר. זה לא דבר של מה בכך. וכן אומר, אוי לא למי שמאבד את עמלו, כי אפשר שמדבר לשון הרע, ונותן זכויותיו למדובר. לכן צריך מאוד להיזהר. בעיקר היום אצל הנשים, זה מצוי. בפרט הנשים שלא שומרות מצוות, וגם שומרות מצוות, עובדות בכל מיני מקומות. ויש שם אנשים, בהמות. תאמין לי שהבהמה יותר טובה מהם. בסדר, כזו מנטליות נוראה. כל הזמן להסתכל על השנייה, ומה היא לבשה, ומה היא קנתה, ומה בעלך עושה לך, עושה לך, ומה זה, ואת כן בהיריון, את לא בהיריון. אין להם עבודה כל היום רק לפטפט. ואל תענה להם ואל תתייחס עליהם, שמצילנו מאלה ומהמוניהם. לכן צריך להיזהר מאוד. מרן, רבי יוסף קארו,
כתב ספרו מגיד משרים, פרשת ויקהל. הוא אומר, המלאך אמר לו, אם היו יודעים בני אדם את המעלה של מי שמבייש אותך כמה זה טוב, היינו שמחים יותר אם היו נותנים להם כסף וזהב. וכל זה, כל מי שמנסה להזיק לשני, הוא רק עוזר לו ולא זה. הכרנו הרבה אנשים שהיו מבזים, מקללים, מביישים, מה לא עשו? הלכו ונעשו אפר, איך אומר ביידיש, טראבורמד, אפר ואפר. והוא נשאר חי, חי וקיים, וברוך השם. לכן צריך להיזהר מאוד. זה לא מדובר, אמנם, ראיתי ביביע עומר, הוא דן בזה. הרעבד חקר את החקירה הזאת. מה? אבל במפני חברו ברבים מלוחד לכל עולם הבא. אז אם עשה את זה חד פעמים, מסכן. לפעמים בן אדם התעצבן, או מישהו הרגיז אותו, אז הוא צעק עליו, ביזה אותו. עדיין איבד כל העולם הבא שלו. מבין שהרעבד כתב, זה מדובר באחד שרגיל ככה לעשות. יש כאלה יש לו הצטה מהירה. ישר, טיל קצר. כל דבר מתפרץ וצועק. והוא רואה ששהם מפחדים ממנו, אז זה הפך להיות לו כמנהג. הוא אפנדי. והוא על כולם מדבר, ואף אחד לא יכול לדבר עליו. זה באמת אין לו חלק לעולם הבא. זה באמת מסכן. אז מה יעשה? תקן? יכול לתקן. חזור בתשובה, שנה דרכיו, ולך יבקש מחילה מכל אלה שהוא פגע בהם. לכן אומר, זהו הסוד, גם שאומר, אבינו מלכנו, כותבנו בספר זכיות. מה פירוש בספר זכיות? אלא הוא שאמרנו, שהוא מבזה את השני, אז הוא לוקח את כל הזכויות שלו, הוא מעביר לשני. עכשיו הוא נשאר בלי זכויות. מגיע הימים נוראים, מסכן. ידונו אותו למיטה ברמינן. אם לא בעולם הזה, בעולם הבא. אז הוא צריך ללכת לבקש מחילה מזה שביזה אותו, מחזיר לו, על ידי המחילה, מחזיר לו את הזכויות, ואז אומר לו, בא לקדוש ברוך הוא ואומר, כותבני בספר זכויות. לכן צריך להיזהר מאוד. גם לא להוציא דבר נבלה מפיו. להגיד בלשון נקייה. תראה איך הגמרא אומרת, יש מאמר בגמרא, מותר לאדם לבזות עבודה זרה, לומר לו בשין תף שלו. מה זה שין תף? שין תף. שין תף זה היה איזה כינוי למקום לא צנוע בגוף. אז הוא רוצה לקלל אותו, את העבודה זרה, אז מותר לקלל את העבודה זרה בשין תף. גם כן, נזהרו לא להגיד מילים שהן מילים לא יפות. הרמב״ם עליו השלום כתב בספר המורה, למה השפה שלנו נקראת לשון הקודש? זה נקרא לשון הקודש. פשט, בגלל שנבראו בה שמיים וארץ. פשט, בגלל שהתורה נכתבה בלשון הקודש. ועוד יש תירוצים בלי סוף, אבל הוא אומר, לא, זה הסיבה העיקרית. לשון הקודש. הוא אומר, כי בלשון שלנו לא תמצא שום מילה או שם של איזה עבר צנוע, אין לו שם, אין דבר כזה. אין. אז זה נקרא לשון הקודש. אותם מילים כתב הרמח"ל בספרו מסילת ישרים. אבל הוא לקח את זה מהרמב״ם. כי הרמב״ם זה המקור של הדברים. לכן צריך להיזהר מאוד. ואם הוא מדבר בפה ומוציא מפיו איזו מילה לא יפה, או מזכיר שם של איזו מילה לא יפה, בר מינן זה נקרא נבלות הפה, ואז הגמרא אומרת, אפילו נגזר עליו 70 שנה של מעשים טובים, של תענוגים, וזה הכל נהפך עליו, השם ישמור. בגלל מילת גנאי שהוציא מפיו, לשון הרע או גנאי וכדומה.
וזה נוסף לזה, מתמאים אותו. זה הדבר שאנחנו נזהרים בימים האלה, שנזהר מאוד מזה. אותו הדבר, ברכה לבטלה. אני מוציא מפי ברכה לבטלה, זה מצוי הרבה. אדם צריך להיזהר בבית, אם אדם רואה שהוא נכשל, אז אין ברירה, תדעו. צריך לשים לוח באיזה פינה במטבח או באיזה מקום, ושאתה נכנס הביתה, ברכת מזונות, כי אנשים, היום ככה נהיה אנשים. סליחה שאני אומר כך, אבל זו המציאות. ואוכלים, חוטפים, חטיפים, אתה, הכל. אתה הולך לחנות, חטיפים, חטיפים, הכל חטיפים. אז הוא מתבלבל, הוא כבר לא זוכר, הוא ברך העץ, והוא שכח מזה. פתאום אחרי 10 דקות, רואה שם איזה תמרה, או איזה צימוקים, ורואו, זה יפה, תבין, ברך. לוקח מברך עוד פעם, ברכה לבטלה. אז מה צריך לעשות? יעשה לוח. וירשום. ברכת מזונות, תרשום מזונות. ברכת העץ, אז בשבת מה יעשה? עושים עטב, עטבים, מכין עטבים מראש. או, איך קוראים לזה? התופסן הזה. איך? מהדק. מהדק. ייקח מהדקים, קופסה של מהדקים, יכין אותם ביום, מלפני שבת, תגיד זה לא מוקצה, יכין אותו. ואז עושים. העץ יודע שהוא ברך. האדמה ברך. ואז גם אם ברך בורא נפשות רבות, כך דעת רוב הפוסקים. אנחנו פוסקים את זה, ספי ברכות להקל. גם אם למשל אדם בא ואכל, אכל כזית, לא כזית, טון, חצי טון, תפוזים. אכל, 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 עד שיצא לו מהאוזניים. כל הגוף שלו מתחיל לגרד. אמר לי אחד היום, אכל תפוז, מתחיל לגרד לו האוזניים, העיניים, הכל. אז אכל, אז ירשום ברך בורא נפשות, אבל דעתו הוא יודע, הוא מכיר את עצמו. שאחרי שעתיים, לא שעתיים, איזה שעתיים? דקותיים. הוא פתאום יראה עוד משהו, הוא יאכל אותו, אותו דבר. אז מה, כל רגע יברך? פעם אחת ברכים. אז הוא מברך בורא נפשות עכשיו. למה הוא מברך בורא נפשות? לא בכלל שהוא רוצה בזמן הגמרא זה היה די. הוא מסיח דעתו מהאוכל, הוא אומר די, אני יותר לא אוכל. אבל כאן הוא רוצה עוד לאכול. אז הוא מברך מה שהוא מברך שלא ישכח ברכה האחרונה, והוא יכול להמשיך לאכול, בלי ברכה, ולשתות בלי ברכה, אותו הדבר וכל דבר ודבר, מצוי הרבה, אז צריך לזכור, העץ ברכתי, זכור, ברכתי העץ, האדמה ברכתי, מזונות ברכתי, שהכל ברכתי, וככה ייזהר, וכן אז זה הדרך. גם זה בעוונות הרבים, למשל עכשיו יש ענבים בשוק. הביאו ענבים לכבוד ט"ו בשבט. מי אמר להם להביא? זה בכלל. זה לא גידול של הארץ. אני הביאו, על השולחן לא נגעתי בהם. מכמה סיבות? א', זה מאיפה הביאו את זה? מקליפורניה. מה ליב לקליפורניה? שתשרף. כבר היה שם שריפות. מה אתה מביא לי פירות של חוץ לארץ? איזה מצווה הזאת? מה קרה פה? מחר הוא יביא מגיהינם גם. מאנטרקטיקה. אז לא, וגם, מה אני עושה עם שהחיינו? אתה לא יודע מה. הרי העונה תתחיל אחרי פסח. אז מה אני אעשה אחרי פסח? עוד פעם נברך שהחיינו? מועיל, אתה נכנס פה לספקות. אז הכי טוב לא לאכול. לא אכלתי. הרב, מחילה, מה אם בירך על המחיה ועל הכלכלה? מה אם? בירך מחיה על המחיה ועל הכלכלה. על המחיה זה באמת בעיה. זה דומה לברכת המזון, שזה באמת מסיח דעתו. אבל עדיין הוא בבעיה שאם הוא מכיר את עצמו, יש אנשים למשל, לא עליכם, שלא תדעו, חכם שפוסק הלכות צריך לדעת את כל ההלכות ואת כל הפרטים. למה? יש הרבה אנשים היום שעשו קיצור קיבה, ויש שעשו קיצור מעיים. אדם כזה, הוא אכל, יכול למלות את הבטן שלו, לא למלות, אבל עד גבול מסוים, הוא אכל, נגיד, מיני קרקרים או מיני מזונות, הוא אכל, הוא די סבא, הוא מברך על המחיה, אחרי
חצי שעה כאילו הוא לא אכל. הוא אוכל עוד פעם. אנשים כאלה ביום כיפור, השם ישמור, הם צריכים לאכול כל שעה. השם יצילנו. זה לא דבר פשוט. זה בעיות מעיים, תדעו, בעיות חמורות מאוד. לא למהר לעשות ניתוחים וכולי, רק אחרי התייעצויות וכדומה. אז במקרה כזה, שהוא יודע שהוא כן יאכל שוב, אז הוא באמת יאכל שנית גם אחרי ברכת על המחיה. אבל מה יעשה? כדי לצאת את הספק, הכי טוב יצא החוצה, מחוץ הבית, מחוץ הבניין בכלל. יעשה סיבוב, הליכה ברחוב, וישפיל את העיניים שלא לראות פריצות, ויחזור הביתה, ואז יברך עוד פעם מזונות. זה הדרך הכי טובה. אבל אם זה אמצע הלילה במקום שיש גנבים, או יש את הקורנה, קורונה, זה בעיה. זה בעיה. יש הגבלה של זמן לזה? סליחה? יש הגבלה של זמן? עיכול. זמן עיכול. מה זה עיכול? בדרך כלל זה 72 דקות. אם הוא סבא. אם הוא לא סבא, זה יכול להיות אפילו אחרי חצי שעה ו-20 דקות. ויש פוסקים שאומרים, יש בזה דעות. יש פוסקים שאומרים, כלשהו עוד פעם מתאבה לאותו אוכל. אז סימן שהוא לא סבא. זה עדיין, עדיין, יש את הברכה האחרונה, היא עוד תקפה. זה עוד תקף. כן. למשל, יש פירות וכדומה, כמו שהגמרא אומרת, רווחה לבסומה שכיח. הגמרא מספרת הרבי זירא, שבפורים, חשבו לאכול סעודת פורים, ואכלו, והביאו לו, הביאו שם שיטין מיני פרגיות. 60 מינים. אתה יודע מה 60? אחד בתנור, אחד בזה, אחד צלו אותו בשמש, אחד צלו... אחד צלו אותו על הראש של הבוכרי, אחד צלו אותו על הראש של... אתה לא יודע. אכל 60. ודי סבא, אמר די, אני לא יכול לזוז. ופתאום בא חבר שלו אחד, הביא איתו משלוח מנות מיוחד, אז הם מביאים אוכל. ומשהו מתוק, טעים, משובח, הוא אמר, תביא, אני אוכל. אמרת הגמרא, מה קרה? הוא סבא, והוא ברווחה האחרונה. שתרץ הגמרא, רווחה לבסומה שכיח. לדבר טעים, תמיד יש מקום, יש. מה למופת? כן. אז זהו, צריך להיזהר. אבל צריך להיזהר מה שהוא אוכל, לקחת אוכל טוב, אוכל שהוא מקשר והכל כמו שצריך, על הצד הטוב ביותר, ולא יהיה חס ושלום דבר שאין בו... כן, מי ש... מי שברך על ענבים של קליפורניה, שהחיינו, מה יעשה? אני לא יודע. אני לא יודע, אני מסופק. אני לא אחראי בשבילו. כי מקסימום יבקש שמישהו אחר שלא אכל, שיברך ויוציא אותו ידי חובה. כי הוא ברך שהחיינו. מי אמר לו לברך שהחיינו? איזה שהחיינו זה? אני לא יודע אם בכלל מברכים על קליפורניה שהחיינו. כי זה עדיין של השנה הקודמת. זה לא העונה. זה מה שנשאר מהחגים. מתקופת החגים. שמו את זה בקירור. לא מברכים על זה שהיינו. כי אנחנו מברכים, הוא ברך ברכה לבטלה. צריך לעשות תיקון. ניקח אותו באמבטיה של קרח. כן, עד שנוציא אותו אחר כך כשיצא... כן, לקראת פסח. עכשיו יש עוד דבר, אמרנו, צריך להיזהר לא לגנוב דעת הבריות. יש דין של שקר. שקר זה דבר ידוע, זה אסור. ואבון שקר הוא חמור רבותיי, כי הגמרא אומרת שהוא לא מקבל פני שכינה, שנאמר, דובר שקרים לא ייקול לנגד עיניי. יש חמש כיתות שאינן מקבלות פני שכינה, פני שכינה, יש אומרים ארבע כיתות. זה אמר בירמיה בגמרא, בירמיה ברבה, בסימנם חשמל, חנפנים, שקרנים, נכון? מספרי לשון הרע וליצנים. חנפנים מה זה? הוא אומר לרשע, אתה צדיק.
אתה בגן עדן. הוא כבר יש לו מפתחות של גן עדן, כרטיסים. הוא מחלק חינם. כן. אז זה חנפן. אומר לרשע, צדיק אתה. זה לא רואה פני שכינה, שמה גרשים אותו. אחריו יש לנו שקרן, מספר שקר, דברים בדוטות, דברים שלא היו ולא נבראו. חלם חלום, ראה זה, ראה ככה, ואני יודע מה. הסינים לא שקרנים. אין שקרנים בעולם כמותם. מה, בוקר טוב, אני לא מבין את תראה האירופים כמה אהבלים. הרי הם, מה הם לא זייפו לאירופים? את כל הרכבים, המכוניות, הקונפקציה, הביגוד, הנעלה. הוא רואה נעל, סיני רואה נעל, קח לך את הנעל, מיד העתיק אותה, ייצר כזה וימכור אותה באותו מחיר. וישים את אותו סמל, אותו דגם, אותו לוגו, הכל, זה סיני. שזה היה, כזה שהוא יכה אותם, מכות נוראות. והמסכנים ההם בטבחת הלכו לאונייה, ספינת התענוגים, אה? וואי, וואי, איזה תענוגים. מה עובד לך, מה עובד לך. וכל יום אומרים להם מחר, וכל יום 14 יום, עבר כבר 140 יום ולא נגמר. וואי, וואי. אפילו אישה בהיריון כבר הייתה יולדת מזמן. אז אתה מבין מה קורה פה? ושועד הקורונה, הקורונה זה כתר. אתה יודע מה עשה את מור אחד בלג צו בשבט? ממש, אני אומר לך, העולם מצחיק. העולם נהיה מצחיק. קנה ארגזים של בירה, לא ידעתי שיש בירה כזאת, שקוראים לה קורונה. והוא נהיה מלצר, אדמור נהיה מלצר, תגיד לי, זה יפה. ושם איזה 150 כוסות, ואת כולה מילה באיזה אומנות שהקצף לא יעלה למעלה. מילה 3/4 כוס לכולם. ואמר להם עכשיו תשתו ותכוונו שהקורונה תימחק. והיא נמחקה. היא מחקה יותר נכון. אז זה שקרנים, אמרנו, חנפנים, שקרנים, חשמל. ספרי לשון הרע, ליצנים. מה זה ליצנים? שמדבר דברים בטלים. כל מות תורה, קשקש. אז זה אומר שזה נורא. בתנא דבאליהו, תדעו, בפרשה ג' תמצאו את זה שמה. הביא הפסוק, מדבר שקר תרחק. זה שבת הבאה, אנחנו נקרא, פרשת משפטים. ונקי וצדיק, אל תהרוג. כי לא אצדיק רשע. אומר אליהו הנביא, כתור אחר אומר, ואיש, את רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם, ושבועת שקר, אל תאהבו, כי את כל אלה אשר שנאתי נאום אדוני. אומר אליהו הנביא, מה פירוש? מה זה איש את רעהו, שבועת שקר, מה? תשמע מה הוא אומר. היזהר האדם לעשות עצמו צדיק, לדבר אמת. ומוסרים לו מלאך שמתנהג עמו כדרך הצדיקים ומדבר אמת. עשה האדם עצמו חסיד, מוסרים לו מלאך שמתנהג עמו בדרך החסידים ומקבל את הכל. אבל אדם שעושה עצמו רשע, הוא מכחש, הוא משקר, מוסרים לו מלאך שמתנהג איתו בדרך הרשעים, הוא מכחש ומשקר. זאת אומרת, לשקרן מביאים לו מלאך שקרן. מה מלאך אומר לו? על עבירה שהיא מצווה. ככה זה. מעודד אותו. אכן, תיזהר, צריך זהירות גדולה מאוד מאוד מאוד. כמרה כתוב, מי שמשנה דיבורו כמו עובד עבודה זרה. עכשיו הוא מבטיח, עושה עסק עם מישהו, שותפות. סיכם איתו מחיר. ואחר עושה מחיר אחר. הוא אומר לו, לא, אני ככה אמרתי. מחליף בדיבורו, זה עובד עבודה זרה. נורא מהיום. אומר אכן, אמר נצור לשונך מרעה, אבל צריך גם, נזהר, לא לגנוב דעת הבריות.
מה זה גונב דעת הבריאות? הגמרא הביאה הרבה דוגמאות. למשל, בעל עסק. יש לו נגיד, פעם מקולת, שמקולת הייתה מקולת, אז היה לו שם כל מיני הכל, הכל עשוי בסקים, באריזות, אז הוא פותח אריזה. בא, אומר לו, תגיד לי, אני מחפש תאנים, אבל תאנים ככה, אסיסיות, בלא תולעים, משובחות. הוא אומר, רגע, רגע, יש לי בדיוק תאנים, אפלה ופלה, מיובאות מהונגריה. למה התולעים מפחדים מההונגרים? אז אני אביא לך מהונגריה. ואני פותח את זה בשבילך. והוא שקרן בן שקרנה. למה? הוא בן כונן היום לפתוח את החבילה הזאת. אז הוא הולך פותח לו, והוא מבסוט. אומר, אם ככה, תן לי כמה קילו. והוא לוקח ונותן לו. זה נקרא גונב דעת הבריות. אותה הדבר, למשל, הוא יודע שחבר שלו ממהר כעת מאוד הביתה. כי יש לו משהו דחוף, או צריך לנסוע. והכרטיס, אין, הכרטיס שלו זה יפוג תוקף, פג תוקף. הוא אומר לו, אין דבר דחילה, תבוא אליי, תאכל, אתה יודע מה אני אעשה לך אוכל. והוא אין לו כלום בבית, שקרן. הוא אומר לו, אני אעשה לך כך, ואני אתן לך כל טוב שבעולם. ואני יודע שאתה אוהב מרקיות, כל מיני מרקים, איזה מרקים. ועשה לך, וזה מפציר בו, והוא יודע שהוא לא יכול לבוא. הוא סתם עושה את זה, זה אסור. זה נקרא גונב דעת הבריות. אבל הגמרא אומרת, במקרה אחד כן מותר. איזה מקרה? תן לי דוגמה. יאללה. מתי מותר לגנוב דעת של מישהו אחר? איך? שלום בית. אני לא שומע. שלום בית. שלום בית. לא, יפה. כן, זה גם כן נכון. שלום בית. אבל יש עוד, אבל יש משהו יותר ככה, אטרקטיבי, שמצוי יום יום. שלום בית זה עד שיש מריבות, האמת היום יש מריבות כל יום, מתי אין מריבות? נו, גונב את דעת רבו, ככה הגמרא אומרת. למשל, אני רוצה, יש לי סוגיה בראש, ששמעתי אותה מהרב פעם, אבל היא לא כל כך ברורה לי. ואני יודע את התשובה, אבל את הנימוקים ואת כל הפרטים אני לא יודע. אז אני שואל את הרב שאלה שכאילו אני לא יודע. כדי שהרב יענה לי ואני אדע את ההלכה. זה מותר. למה? כי הוא עושה את זה בשביל ללמוד תורה. אני רוצה לדעת. או הוא אפילו שהוא יודע, אבל אחרים לא יודעים. והוא רוצה שהרב יחזור על זה ואחרים ישמעו. זה מותר לעשות. אותו הדבר בחנופה. גמרא אומרת, מותר להחניף לשלושה. מותר להחניף לאישה, זה כמו שאמרתם, שלום בית, להגיד לה, תשמעי, את אישה נהדרת. איזה בישולים יש לך, ידי זהב. אין כמוך בעולם. אם היו יודעים מלון קינג דיוויד, בוא, היו משלמים עלייך הון תעפות. והיא מלחה לאיזה, שורף את האוכל, איזה שרומד, שרומד עושה. קנתה איזה נעליים, בר מינן איזה נעליים. מקשקשות, מרעישות, מצלצלות, קרועות, עוד מעט, אתה יודע, אומר לה, איזה נעליים, וואי. איך יש לך טעם כזה יפה? איך משבח אותה? זה מותר. זה נקרא מחניף. וכן, מחניף לתלמיד שלו. התלמיד לא מקשיב, לא לומד טוב. הוא אומר לו, תשמע, אתה כישרוני, אתה מתוק, אתה נחמד. יש לך מלא שכל. אתה חכם. אתה גדול. אתה ענק. וככה אתה שווה את ליבו, אז הוא שומע לך, ואז הוא מתקרב אליך. וכן, את בנו. כדי שבנו ישמע, הוא יודע שהבן, בן קטן, אי אפשר אני צריך לתת לו מילים יפות, כדי שזה, הגמרא אומרת, זה דומה לסוס. סוס, השיח, ראית פעם? סוס צעיר?
זה לא הגמדים, היום יש גמדים, המציאו, שרבטו אותם, אבל סוס ככה קטנצ'יק, הוא אומר, למה שמו שיח? הולך אחר שיחה נאה. אתה מלטף אותו, מדבר אליו ככה מילים, אפילו שהוא לא מבין מה אתה מדבר, אבל הוא מרגיש אותך. אז הוא הולך אחריך ככה בשקט. אבל סוס, אם אתה מורד איתו, וואו, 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 מה. לא מזמן, הוא הפיל מישהו, הוא כמעט הרג אותו. הוא שוכב בטיפול נמרץ. וסוס משתגע, זה אף אחד לא יכול עליו. לכן צריך לדעת איך ללטף את הסוס, איך להסתדר איתו. אז אותו הדבר אומרת הגמרא, לגבי ילד קטן, כדי שילך אחריי ליטופים וכל מיני חיבוקים וכל מיני דברים טובים. זה הדרך. עכשיו עוד דבר יש לנו, צריך להיזהר שאם ראה את רבו עושה עבירה או טועה בהלכה למשל, תקן אותו, אבל לא יתקן אותו בפומבי או בצורה שתבזה אותו, כי תשאיר לו פתח לאיך לפתח חירום, איך לסגת. אז ככה אמרו, זה מסכת שבועות, גמרא שמה אומרת, אזהרה לדיין ולתלמידים שיושבים לפניו. שהיה דיין, באו אליו משהו לדין. מנהל התלמיד היושב לפני רבו, ורואה זכות לעני שלא ישתוק. זאת אומרת, הוא רואה שהרב הולך לפסוק לטובת העשיר. והרב נעלם ממנו, שכח, בן אדם, בשר ודם. שכח. מיד יזכיר לרב, יגיד לו, שהרב לימד אותנו כך וכך, וכתוב בספר זה וזה, או יביא לו את הספר, והרב לבד יבין, ו... אבל זה בתנאי שזה רב חכם שיודע איך לסדר העניינים. יש? לא, הפוך. לא, יגיד לך, לא נכון. לא ככה, אין ככה. היה פעם, סיפר לי, תמיד חכם אחד גדול, כבר נפטרו כולם. גם המספר, גם המסופר, הכל. הגיע איזה רב גדול מחוץ לארץ, והוא היה שם דיין. אז רצו למנות אותו דיין פה. הוא ביקש למנות דיין. וגם האנשים של העיר שלו, וזה, ביקשו. טוב, אז הביא אותו לפני הוועדה. עכשיו הוועדה של הדיינים, של המינוי, והיה שב שם דיין, דיין גדול כבר זה. אמר לו איזה משנה במסכת כתובות. שכל בחור ישיבה, או מי שלמד מסכת כתובות יודע אותה. אז הוא אמר, ענה תשובה הפוכה. חזר לו עוד פעם על המשנה והמשיך קצת הלאה. הוא אומר לו, לא, לא הפוך. הוא אומר לו עוד פעם, פעם שלישית, הוסיף עוד שורה. והוא צועק, אומר, אני אמרתי לך כבר. עוד הוא צועק עליו, הוא אומר, טעות, והוא צועק. אומר לו, יכולתי לאשר אותו. אחרי זה, כעס עליו, מה אתה כועס? אז לכן צריך לדעת איך לעשות שהוא יתיישר, וזה צריך אחד שהוא יודע איך יש רבנו זרחיה הלוי כתב, הוא נקרא הרזה, או הרזה, הרזה אנחנו קוראים לו, בזרחיה הלוי. הוא היה בעל המאור, הוא היה כמעט לפני 1,000 שנה. כותב, וזה המנהג דאגו כל חכמי העולם, כמו שכתב החכם המורה בן נג'ח. מי זה היה? זה רבי יונה, יונה אבן ג'נח. הוא היה מספרד. ואז הוא היה למד אצל רב גדול, בעל דקדוק, רבי יהודה. ושניהם היו אוהבים. אז הוא אמר, אפילו שאני אוהב אותו, האמת אהובה יותר. וחובה עלינו בכל דבר נכבד, לכבדו ולפארו, ולבררו כפי כוחנו. ולזאת חיברתי על ספר הזה, קראתי מאור, להאיר עיני התלמידים ממכשולי הספקות וממוקשי השגגות. זאת אומרת, צריך להיות, תראה, עליו השלום, היו שני חברים שהכרנו אותם. שניהם חברים אהובים. ואנחנו הכרנו אותם מצוין, או בצעירותם. אחד מרן רבנו עובדיה, והשני רבי בן ציון אבא שאול.
שניהם היו חברים, היו פחות או יותר אותו גיל. למדו יחד בישיבת פורת יוסף, ואחר כך הם גם היו שכנים יחד. שכנים. הרב עובדיה היה גר ברחוב אלקנה, תשע, מי שזוכר, בירושלים, היה שם שיקוני חסידוף, זה היה נקרא, תל ארזה. אז הוא גר בדירת קרקע, והדירה שמעליו היה הרב בן ציון אבא שאול. הרב עובדיה היה הולך לבית הדין, הרב בן ציון הבא לישיבת פורת יוסף. והייתה ביניהם אהבה ואחווה שלא וראות. אבל הם חלקו הרבה בהרבה הלכות. הרבה הלכות רואה, הרב עובדיה כתב כך, הרב בן ציון כתב כך. הרב בן ציון יותר הלך לפי הקבלה, לפי הבן איש חי, הרב עובדיה הלך פשט, משה. אז הוא בכמה עניינים התווכח איתו, אפילו כתב בספרו. אז הוא כותב פעם לגבי הרב בן ציון עליו השלום, היה מאוד חקרן, חוקר. וצריך לדעת שלא תמיד ההלכה הולכת לפי החקירות שאנחנו נחקור. זוכר את זה כמו היום, זה היה לפני קרוב ל-50 שנה, הייתי אברך צעיר, בדיוק התחתנתי, ואז היינו לומדים, היה קיץ, והיה אז השמש שוקעת בקיץ 7:50, 8:08, 5:08. ואז הוא ביקש ממני בשעת השקיעה, דיוק הוא הגיע, אמר בוא נצא למרפסת, בוא תראה אם יש כוכבים. ותראה, יש לך שעון מדויק, הלכתי, דייקתי את השעון, ויצאנו למרפסת. אז הוא רץ מפה ורץ משם וראה. אז להתחלה יש כוכבים גדולים. זה 12 דקות, רבע שעה, יותר נכון, אחרי השקיעה, כוכבים גדולים יוצאים. כוכבים בינוניים זה 20 דקות, פלוס. כוכבים קטנים זה 30 דקות, זה כבר חושך. אז הוא התחיל לראות והלך לצד השני, היקף את הבניין, כי היה בבניין, היה מרפסות סביב כל הבניין של פורת יוסף, יש עד היום. אז הלכנו מפה, הלכנו משם, בסוף הוא הגיע למסקנה שאפשר לדעבד מי שלא יתפלל מנחה, יתפלל מנחה 25 דקות, 30 דקות אחרי השקיעה. מתי? ביום קיץ. ביום חורף זה לא כך. ביום חורף אחרי 15 דקות חושך, גם אם אין עננים. אבל ביום קיץ, שהיום ארוך, אז גם השקיעה מתארכת, ועד שנהיה חושך, אז יש לנו, הזמן שבין השמשות הוא זמן שמתאה. הוא ספק יום, ספק לילה. אנחנו עושים אותו לחומרה. השקיעת השמש איננה. אז אנחנו יודעים ששמש זה, כתוב, תזרע לו השמש כאשר עבר את פנואל. אבל כוכבים, שזה חושך, וכתוב פסוק תשת חושך והיא לילה. זאת אומרת, הפסוק אומר לי, איך אני קובע שחושך? איך אני קובע לילה עם חושך? אני לא מסתכל אם יש עננים או אין עננים, לא לפי העננים אני הולך, אלא לפי המציאות. אז הוא חקר ופסק כך, הוא אמר בשיעור. הרב עובדיה התרגז עליו. למה? אמר, מה אתה תעשה בערב שבת? אתה תגיד שעדיין פלל מנחה? חייב חטאת. זה כבר שבת, אתה לא יכול להתפלל. עבר הזמן. ומה אתה, מה ידענו אנחנו מה שלא ידעו הם? זאת אומרת, הדורות שלפנינו. אני הרבה פעמים באים מציא באתר שקוראים שאלות. כל מיני שאלות מתחת לאדמה, נגד ההלכה, למה הם חקרו והם פתאום איזה שני אברכים שלא למדו, לא, עדיין לא פתחו את העיניים, אפרוחים, שעוד לא נפקחו עיניהם, האפרוח, ראית אותו ביום הראשון, ועוד לא רואה אפילו. צריך להוביל אותו. זה ככה אלה, יש כאלה, הוא כבר, הוא ראה אור יום. הוא מתחיל להגיד לך כל מיני דברים, זה לא נכון. וממציאים לך המצאות. אז הוא כתב שם, הרב עובדיה כתב, ברבי העומר. ואף על פי שהרב בן ציון אבא שאול הוא אהובנו, אבל האמת אהובה יותר. ופסק את ההלכה ונשאר חבר שלו, חברים, חברים, כי כאן זה הדרך האמיתית, ככה היה בגמרא. בגמרא מובא, לא עלינו, על שני חכמים שרבו ביניהם מריבה לא פשוטה.
ואחד אמר הלכה והשני אמר הלכה אחרת, אני לא אזכיר שמות, ואחר כך הוא אמר שבשמיים יוכיחו. אז מיד החכם הלך קרא לבני ביתו, אמר להם שיכינו לו את החפצים. מה זה חפצים? מה שהוא צריך לקראת שהוא הולך לעולם האמת. תכריכים, סבון, כל מה שצריך, טהרה, וכדומה, הכין. והנה החכם השני, גם כן, הודיעו שפלוני נפטר, אז איך היו מודיעים? הם תוקעים בשופר. היה יוצא שופר מביתו של חכם זה, אז ידעו שהוא נפטר. היו תוקעים בשופר בשתי סיבות. אחד, שאסור להודיע שפלוני מת, מוציא דיבה וכסיל. טעם שני, שהשטן יתבלבל. שומע שופר ומתבלבל. והוא מתגבר מתי שהוא, חס ושלום, מישהו נפטר, לא יבוא ולא יהיה. אז הוא מתחזק. אז כדי לבלבל אותו, אנחנו עושים את זה. היום חבל שהפסיקו עם המנהג הזה. יש כאלה שעדיין עושים. שבשעת הלוויה, אחרי ההספד, לוקח שופר ותוקע. זה דבר גדול. זה טוב, זה מבטל את היצר הרע ואת המוות מעל, מעל המשפחה, מעל כולם. אז יצא שופר. והנה, החכם השני גם כן נפטר אחריו, אז עכשיו עלו כאילו להידיין למעלה. נפטר. מה עשו החכמים? אמרו, מה נעשה? אמרו, נוציא את שתיהם, נעשה לוויה לשתיהם, ונספיד את זה ונספיד את זה. שמו אותם. היו נוהגים בזמן הגמרא להניח בדי הדס על הנפטר, על המיטה שלו. שמונה בדי הדס. למה? יש שני טעמים. טעם אחד, שאולי יש ריח לא טוב, אז ההדס מבטל את הריח הזה. טעם שני, הדס זה מרמז לגן עדן, שזה הכניסה, גן של הדסים, ככה גמרא מסכת שבת אומרת, על במ גן דס, תיקח את האותיות, תרשום לך, כמה הם? 22 אותיות, נכון? תרשום 11 בשורה עורפית, אחד תחת השני, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כף. אחרי זה בשורה השנייה המקבילה תכתוב למד מם נון סמך עין פה צדי קוף רשין תף. ואז תחבר אותם יזוגיות. אז על במ גן דס אחר כך ה ה עין נכון? וף וף פה זן עם צדי זץ. אחר כך מה בא? חטא עם קוף, חק. אחר כך יבוא ת' עם רש, תר. אחר כך יבוא, איפה היינו? בת' היינו? חוק, תן, נשאר יוד עם שין, כף עם תף, קט. אז הגמרא שואלת, על במ גן דס, מה זה על במ? אלא הקדוש ברוך הוא שואל את המלאכים, מה אתם אומרים על עם ישראל? אז אומרים על במ, אין בהם שום עוון, אין בהם פגם, אין בהם מום. שואל הקדוש ברוך הוא את המלאכים, להיכן הובילם? אומרים לו, גן דס, לגן של הדסים, גן עדן, שם יש הדסים. אז זה הדסים. פתאום ראו שמהמיטה של אחד הנפטרים, של אחד מהתנאים שרב עם השני, זעף, כאילו מישהו זרק בד אחד של הדס על המיטה השנייה. ומהמיטה השנייה חזר חזרה בד אחר למיטה הזאת. אמרו בגמרא, שמע מינה עבדו רבנן שלמה בעדיו. זה מראה מלמד אותנו שעכשיו בעולם האמת הם עשו ביניהם שלום. והם רוצים להראות לנו שאין ביניהם מריבה. תראה, זה מראה, זה חכמי אמת, שהיו אוהבים זה את זה, אחד את השני, אהבה עזה, אלא מה? ויכוח הלכתי, אז זה ויכוח הלכתי. צריך, זה, צריך לדעת, שלא ל... לכן אומר, שצריך להיזהר, שלא רגל על לשונו, מה זה לא רגל על לשונו? אומר הרב ערוך לנר שלא רגיל לדבר דברי שקר על ידי שמדבר פעם כה ופעם כה שהוא כתועה בדרך.
מה זה רגל ללשונו? אם הוא השקרן, הוא אף פעם לא יודע מה הוא אמר, מה היה המציאות. הוא פעם יגיד כך, פעם יגיד כך. סיפר לי אחד, תמיד חכם אחד, אפילו יש לו שכל, בא מארצות הברית. אז אצלי, ישבנו שם ללמוד, הביא איתו איזה ספר, וישבנו ככה. אז סיפר לי, אומר לי, תראה מה זה, איזה חילול השם עושים. אומר לי, היה אחד, באים שם כאלה שלבוש חרדי, באים לארצות הברית, והולכים לאן? לשכונה של הווילות. כל מי שיש לו וילה, אז דופקים לו בדלת, והוא יודע איזה כמה מילים באנגלית, ומבקש כסף. אז הלך לווילה אחת, היה שם גוי, פרופסור. אז הוא אומר לגוי שיש לו כמה בנות לחתן, והוא צריך כסף. אז הגוי פתר אותו בכמה סנטים, שמת לו. הלך אחרי זה, אז הגוי בא, אומר לרב שגר לידו, תראה, לא מתבייש זה, הוא יהודי והוא דתי, והוא ככה משקר עליי, מרמה עליי, למה אני לא יודע, תראה איזה רכב יש לו שם בסוף הרחוב, ראיתי, ראיתי אותו איפה הוא חונה ומה הוא עושה. טוב, נכנס זה, אז אני התחיל להגיד לו, יש לי 4 בנות לחתן. אמר לו, יפה. מה שמם? פה הוא נתקע. אז התחיל להמציא שמות. אז הוא מה עשה? עשה בשכל, הוא יש לו זיכרון, הוא זכר את השמות טוב. אמר לו, תגיד לי, שולמית שאמרת, היא בת כמה היא צריכה להיות? אז הוא זרק לו איזה מספר. טוב, הוא אמר לו את השלישית. שאמרת, בת כמה היא? אז יצא, הוא אמר, גיל יותר גדול, איך יכול להיות? הלא אמרת לי מקודם, שקודם שולמית, אחר כך זאת. אז תחיל לבלבל אותו. בכוונה רצה להראות לו שהוא שקרן, כדי שילמד לקח. אמר לו, תראה, אני לא אכפת לי, אני אתן לך כסף. אבל אתה הלכת לגוי, והגוי הזה, זה חילול השם, אתה יודע, זה חילול השם, שהם רואים יהודים שבאים ומשקרים ומרמים אותם, אז הם אומרים, כולם כאלה, כתוב בספר ההשכל, והבינן, זה חילול השם עוון חמור, אשר אמרו, עם השם אלה, ומארצו יצאו, זאת אומרת, אלה העם של הקדוש ברוך הוא, אלה באו מארץ ישראל. לכן צריך להיזהר מאוד, לא להוציא דבר שקר, ולא לזה, וגם בדברי תורה. כשרב חידה יצא נגד זה, היה הכי לא יכול לסבול. שיש כאלה בודים מליבם כל מיני דרשות, או מאמרים, או פירושים, או גונבים מאיזה מישהו, וזה נהיה שלהם. והגמרא בעצמה צועקת, אומרת, גנובי גניב, למה לך? היה חכם אחד שהקשה, איזה צעיר, תלמיד צעיר, שישאל שאלה, אז אמר, למה גנבת את השאלה הזאת? גנב את זה באיזה מקום, כתב את זה כאילו עליו. לכן צריך להיזהר מאוד, זה שאנחנו נשמור את עצמנו, פנה לקדוש ברוך הוא הרבה. שיהיה לנו לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי, ונהיה תמיד אהובים למעלה ונחמדים למטה, ועובדי השם באמת, ובלב שלם, ונפש חפצה. עסקו ואמצו.